שנייה? סע. I lost visual. הנה היונה רודפת אחריו. איזה חזק, תסתכל את היונה שרודפת אחריו. אתה רואה כמה שהוא יותר מאוזן עכשיו? הוא לא קופץ למעלה עם מנוע, לא קופץ למטה בלי. איזה חזק שהיונה רודפת אחריו. אוקיי, הוא לא קרוב בכביש עכשיו. פחות מרבע מהדרך בכביש כרגע. הוא לא יגיע לכביש אם נתיז אותו דקה בכמעט. מה פתאום את דפוק? הכביש רחוק. לא, לא, יחסית. כן, כן. 20 תן לו ביונים. עכשיו רוח. אתה נסעת עכשיו רוי? הוא מאוזן עכשיו, הוא לא יצא. תנסה רוי. איפה היונים? איזה טוב. בכיוון השני אני לא יכול לעשות מה שעשיתי עכשיו, כי הרוח. טוב, נראה לי תפחיד אותו כבר למה... אני לא רוצה שתהיה את הבטריה, אם תהיה מתחת למתח הזה. לא, אין לך ספיד קונטרול? ספיד קונטרול הוא עושה... לא, אבל אם יורד מתחת למתח מסוים, הוא ילך לבטריה. בטוח? הספיד קונטרולר לא אמור להיות... וואי, הנה. תביא אותו לפה בדברים. כן, וואי. בוא נחתוך מנוע, אל תפגע בעמוד, תודה.